De Paris, כן. לא באזור היהודי דווקא. הבית חולים שבו נולדתי היה באזור היהודי של פריס. ואמא, אחד מהבנות, מלכה, אמרה לי שלא ידעתי למה אמא שלי בכה אחרי שלושה ימים, בכה מהבית חולים. היה מקובל אז, לא כמו היום, שמי שבא להוליד ילדים, זה שבועיים לפחות נשאר בבית חולים. אבל היא בכה אחרי שלושה ימים, מפני שהייתה, באו לשאול, המשטרה הצרפתית, או הגסטאפו, אני לא יודע. אז היא לקחה אותי, ועברה את הסן, ועברה לדירה שגרנו אז. הדירה, מי שהזכיר ראשון את הדירה הזו, הדוד שלי, ראובן, רופרט. אני אדבר קצת על המשפחה. אני מאוד גאה בסבא שלי, כשהוא היה בבלארוס, על יד ויטבסק. היה פוגרום, והוא הכין משהו, והוא הצליח להרוג קוזאק. הקוזאק באו כל הזמן לעשות פוגרומים, פעם חתכו פה, פעם חתכו פה, כל פעם מצאו. אז הוא הצליח להרוג, ואני גאה בזה. ברור שהוא היה צריך לברוח ליער. אז הוא ברח ליער, חזר בערב, לקר את אשתו, המלכה, הסבתא שלי, ושלושת הילדים שנולדו אז. פסח, מרים, מרי ורובן. רופרט ביידיש. ואז הם בחרו ברכבות, או לא יודע איך, לקחו כמה דובונים, לקחו כמה חפצים, נרות של שבת, בחרו לפריס. סמובר, ויש לי היום את הסמובר, דודה שלי הביאה לי. סמובר שכנראה מהרב סבא שלי, מרדכי קגן. והוא לקח את השם, הוא עשה, איך אומרים, להפוך אותו לצרפתית, הוא לקח קאו. מנהל מנדל קאו. והוא התחיל כקורדונים הזה, זה שעובד על הסנדלר, כן, הוא היה סנדלר. בהתחלה הוא בא לאח שלו שהיה כבר בפריס, והוא היה חיית אצל אח שלו. רק הוא יצא והפך להיות סנדלר כמה שנים. ויש לי מסמך שהוא קיבל במקרה של מלחמה, גייסו, רצו לגייס גם את היהודים ב-38. הדוד שלי גויס כשף ממונה על ההגנה המקומית, לראות שהכל מחובה, שהכל תקין ואין אש, ויש לו מסמך ש... ניתן לו זכות לעבור בכל מקום. אבל זה התחלת המלחמה. רק אז השתנה לגמרי בשביל היהודים. גדלתי בדירה של... היה של דוד שלי, ש... יסד איזה... שלוחה של המפעל שבה הוא היה מנהל חשבונות. גיל 13 הוא היה מנהל חשבונות. והוא חלה בצחפת, אז הוא היה בבריאנסון, היה בגרנובל. אמור להיות בגובה יותר טוב, אבל הוא נפטר שמה. אבל הוא נגמר ב... אחוזת קבר שיש לנו בבניוז, שזה בית הכפרות הגדול, גם לגויים וגם לכל העדות, בוודאי ליהודים. הסבא שלי נפטר ב-38.
ואיך שהוא, אני מרוצה שהוא נפטר לפני המלחמה. כשהוא לא הכיר את המלחמה. והוא בא לכפורה על ידי החברים שלו מהאזור, מויטבסק. אז עד מרץ 43 גרתי בדירה. בדירה היה אז, בואו נחזור קודם לפני זה, כל הצרפתים היו בטוחים שמה שנקרא לימג'ינו, זאת אומרת, עשו מחסה שאי אפשר לעבור, היו בטוחים שהגרמנים לא יוכלים לעבור. אז שחררו, זה כבר עשו את זה במלחמת 14, עשו את הסיבוב דרך בלגיה, ובאו מאחוריהם. אז יום אחד, הסבא, אבא של אשתי, היה קצין, וזכה לראות פגז אחד על הגרמנים. למרות שאמרו, תעזבו את הכל, היה הוראה ללכת לשבי. אבל הוא רצה לראות, והוא ירה. ויום אחד, אבא שלי ראה שאין שום קצינים, לא גבוהים ולא זוטרים. שום דבר. אז הוא השיג לעצמו בגדים אזרחיים, לקח אופניים ועשה 1,000 קילומטר. 500 עד פריס, מפריס עד בריטניה, זה במערב לגמרי מצרפת, עוד 500 קילומטר. לפני שהוא גויס, הוא דאג שאחותי הגדולה, שהייתה 3 שנים יותר ממני, שהיא, ואימא שלי וסבתא שלי, הוא הסתיר אותם אצל חבר שלו, שהיה לו מפעל של סרדינים בבריטניה. אז הוא... מה? לא יהודי. הוא לא יהודי, כן. אבא שלי לא יהודי. ושמו אני נקרא קריו. הוא בא ממשפחה מאוד אנטישמית. חוץ מאבא שלו, זה לא היה אנטישמי. מאוד קתולית. אבל זו משפחה מאוד מאוד קתולית, באריסטוקרטיה של הברטניה. אז לא הייתה מוכנה לשמוע על יהודים. ממש לא. לא רצה שהוא יתחתן עם יהודיה וכו'. אז הדוד שלו, שהיה בישופ נוצרי, שהחליט לחתן אותם, אבל מה, לא בכנסייה, אלא איפה שהכומר מתלבש. ובכל זאת היא יהודיה. ועקרוני הוא רצה שהיא תתחייב לגדל אותנו כנוצרים. אחותי אמרה שהיא אף פעם לא התכוונה לזה, אבל הייתה שמחה שאני גדלתי כנוצרי. למה? כדי שאם הגרמנים חוזרים, אז אני לפחות אנצל. אז זה על אבא שלי. אבא שלי היה חסיד אומות העולם. יש לי מסמכים מיד ושם, הוא קיבל תעודה של חסיד מאומות העולם, השם שלו חסום, חתום בקיר שמה, והוא בעל כבוד, אזרחות כבוד של ישראל, מפני שהוא רצה להיות ישראלי מזמן. הוא גם רצה, שהייתי בישיבה, במילה שלי הוא בא ל... ישנתי 4 ימים, כמה ימים טובים. הראש ישיבה שלי פחד. אז הוא בא, למה אתה לא אמרת לי? והוא רצה להתגייר. אז הרבנים שלי עבדו מאוד עליו שיהיה גר תושב, בן נוער, ולא יהודי. אז הוא הסכים להיות גר תושב, בן נוער, לפני בית דין.
זאת אומרת שגם אנחנו בארץ, אנחנו חייבים לדאוג לו לאוכל, לבית, לכל. זה הדין של להיות תושב. ובטקס שהיה, היה אני, אחותי גדולה, והבן דוד שלי, פיליפ, עוד 3 שנים מאז, זאת אומרת 6 שנים ממני, שהוא עשה בלאקאוט קומפלט, מוחלט. אבא שלו ישראל, וגם סיפור, אחרי שהצרפתים חטפו את היהודים בוולדיב, עוד לפני, כן, נכון. טרנספר השני, כן. באו לעצור את כל היהודים שהם מכירים. הדוד שלי נולד בפולין, הצליח להגיע לצרפת בגיל 13, הוא הוחזר לפולין וחזר. הוא היה מאוד עקשן, אבל עם הרבה חוש הומור. חבר מאוד של אבא שלי, עבד איתו, היה לו מפעל של רדיו, וכשאבא שלי שמע שעוצרים את היהודים, אז הוא עלה לדודה של מרים, אשתו, של ז'וניה, של ישראל, ולבן שלה, פיליפ, אמר לה, אל תחזרי אל הבית, ורץ לבית, אבל כבר לקחו את הגיש שלו, ישראל. הוא היה בדרנסי, ומדרנסי סיפקו לו תעודה שהוא צריך לבוא לרופא, אבל מישהו גנב לו את התעודה הזאת, אז הוא נלקח במשלוח השלישי לאושוויץ. שמה באושוויץ, אחיין איתו, אחרי המלחמה, כשהתחילו לחזור מאושוויץ, התנדבה לעבוד בגרדולס, איפה שהגיעו כולם ממזרח, ומצא אחד. שם, איזה מצחיק היה. הוא עשה גרמנים עם תפוח אדמה, הוא הצייר לצייר, לעשות מזה גרמני. אבל הוא חלה עם מוגלה ביד, פה, ואז הכניסו אותו לרוויר, המרפאה של המחנה, והכניסו לו זריקה, וככה הוא מת. והבן דוד שלו, שלי, שהוא הבן שלו, במשך 70 שנה לא זכר שום דבר. היה כל כך קשה, ואימא שלו היה לה מאוד מאוד קשה. אני זוכר שכל הזמן אתה צועקת, הם חוזרים, הם חוזרים, הם חוזרים. היה מאוד מאוד קשה. ואז הוא אמר לי, בגיל 70, הוא לקח את הילדים שלו לאושוויץ. במשך 70 שנה, שום דבר, לא זכר שום דבר, שום דבר, שום דבר. אז, מה? לא, אתה בסדר. בבקשה, אפשר לשאול. אתם ידעתם, ההורים ידעו בצרפת, לפני שהגרמנים הגיעו, מה קורה ליהודים מסביב? והאם אבא ידע שיחשיבו אתכם יהודים כי האם יהודייה לא משנה מה, או שהוא קיווה אולי ש... לא, אבא שלי ידע. עובדה שהוא שם את סבתא שלי ואת אמא שלי רחוק, כדי ושמה היא לא דיברה כבר, כדי שהיה, הגרמנים הגיעו בלוריאן, שזה עיר גדול בבוטן, ואחד קצין כנראה, מפני שהוא יצא ואמר לה, שון דאמן וליטף אותה. דיבר בגרמנית ויידיש, לא דיברה מפני שהפסידה, הפסיקה לדבר. כולם היו... ואיך אבא ואמא הכירו?
יהודים וקתולים, קהילה מעורבת, או איך הם הכירו? אני חושבת, אני יכולה להגיד. אני חושבת שזה ב-36 הגיע בצרפת ליאון בלום. והיה אז, הם עשו כל מיני, זה סוציאליסט. הם עשו כל מיני דברים טובים לפועלים. ולמשל, הם נתנו דמי הבראה כדי ללכת לים וללכת ל... זה היה פעם ראשונה שהפועלים היו מקבלים כמה ימים לחופש ודמי הבראה. אז נראה לי שהם, כל המשפחה של הסבא, הלכה פעם ראשונה לים שמה, בבריטניה. לפי דעתי, נראה לי שהיא סיפרה לי שזה שם הם הכירו, הם ראו והם הכירו. ואיך המשפחה של אמא קיבלה את זה שהיא מתחתנת עם יהודי? זהו, לא טוב. לא יודע. גם לא טוב. לא, זה שהם היו שומרים מצוות. כן, היו שומרים. כן. היו יהודי מזרח, שהקהילה הצרפתית לא כל כך הכירה אותה, או בכלל לא הכירה. הם היו בגטו היהודי. הם גרו מחוץ לגטו, בבית עם חצר. זה לא גטו, זה שכונה. שכונת היהודים, ממזרח. שכונה ממזרח, מרוסיה, מפולין, הם היו כולם זה, כן. כן, כן. או מפולין, כן. אני באמת, זה סיפור שהם הכירו אחד את השני. רק אני זוכרת שאמא שלו אמרה לי, עכשיו אני יודעת למה... אני מבינה למה התחתנתי איתו, כדי שהוא יציל אותנו כנראה. כל המשפחה המורחבת, אבל לקח על עצמו את האמא של סבתא שלי, ואת כל האחים, הוא לקח, נדל איתם וברח איתם. ואתה יכול קצת, לפחות אני לא יודעת, לספר לנו, אנחנו יודעים על עמים אחרים שמאוד שיתפו פעולה וישר הסגירו יהודים. איך היו הצרפתים, כאילו, שידעו שהגרמנים מגיעים, זה כבר מ-33. היו מפלגות מאוד מאוד קיצוניות. אנטישמיות. אם סופרים אנטישמיים, ברזילה, אקסלין, סופרים גדולים. ולא קיבלו שראש הממשלה צרפת הוא יהודי. ליאון בלום. סוציאליסט יהודי. אז לא קיבלו את זה. הוא לא היה כל כך יהודי מבחינת היהודים, אבל הוא היה יהודי, הוא נולד כיהודי. והגרמנים לקחו אותו באושוויץ עם וילה מחוץ למחנה. נתנו לו וילה. לא יודע למה. ואבא שלי סיפר לי כמה... חתכו את הרגליים של הסוסים, היה להם עם סכין, בהפגנות. עשו המון הפגנות כדי לשלוט על צרפת. לא היהודים, אלא הם. היהודים כתבו מכתבים וביקשו, היו מאוד שמחים שגרמניה כבשה אותם. מאוד שמחים. לא סתם שיתפו פעולה, עשו מעבר. למה שהגרמנים ביקשו. לפחות רוב העם, חצי מהעם. כן. החצי השני היה באמת הרבה חסידי אומות העולם. הרבה הסתירו אנשים, הרבה, אצל הפרוטסטנטים יותר. אמא של אשתי הייתה קומיסר של הצופים, מרפליה בדרום, בבישי. והיא סתירה כל מיני ילדים אצל הפרוטסטנטים. הרבה. יש אפילו כפר בצרפת, קומו, שקיבל כל הכפר תואר של חסיד אומות העולם, מפני שהצילו כ-5,000 ילדים. אז אי אפשר לעשות, אבל הרוב בפריז, באזור הכבוש, העיקר ש...
זה מה שקורה שנותנים לפקידים לקבוע את החוקים. אז כל פעם התלבשו על זה אזור של החיים, שזה קודם כל המפעלים, מה ששייר ליהודים. ואחר כך גם, למשל, אבא של חנה היה שופט כבר, היה סבוי בגרמניה, ובגלל זה הוא לא הוריד, לא הורידו אותו מתפקידו. עד חודשיים, עד שהוא יחזור. אבל זה היה... אני זוכר שאחרי המלחמה דיברתי בטלפון מאחד מהמיליס. זה היה ארגון של צרפתים, שערכה היו בפן אסס ברוסיה, ונלחמו עם הגרמנים. אז אני דיברתי עם אחד מהם, לא הבנו את אחד לשושנים, ברוך השם. הם עוד קיימים. זה לא... וגם של אבא של אשתי. רצה לעבור לקור בקטסיון, והאינסטנציה הכי גדולה מבחינת השופטים. אז הממונה, כנראה, גם בשואר, המיניסטר של המשפטים, אמר, יש כבר יהודי, לא צריך עוד. זה מספיק. אז... ואז, עד גיל שישה חודשים, גרתי בפריז. מה שהיה לנו מוזר תמיד, זה למה סבתא הסתכנה והלכה ללדת אותך דווקא בבית החולים היהודי בגטו. זה היה על יד הבית ש... ממש על יד, זה רק לעבור את הסן. והבית היה יהודי? אחרי שהתחתנה עם אבא, הם החזיקו... לא. נוצרי. נוצרי, לגמרי. הוא בכל זאת. אבא שלי בהגדרה הוא נוצרית ובישוף. אמיתי, הוא למד 7 שנים, ובשנה השביעית, האחרונה, הוא החליט לחזור בתשובה, זה סיפור בפני עצמו. אני כל הזמן סירבתי לקבל דרגה של כומר, זה אף פעם. בגט של כומר סירבתי, קיבלתי על הראש. כן, בטח. היא חזרה בתשובה רק כך. היא חזרה בתשובה, והיא הייתה יהודייה. כן. כן, זהו, כן. אמרת, היה לה שתי אזורים, את האזור של וישי, שזה האזור חופשי לכאורה, ואת האזור הכבוש. אבל היה, הם עשו יותר מהגרמנים. הממשלת וישי הייתה יותר גרועה מהגרמנים. מי שראה את הסרט, המפתח של... שרה, כן, כן. מה ש... אגב, האימא של אימא שלי, היא הייתה במחתרת הצרפתית, נכון? אם תקני אותי מנטוי, היא הייתה מעבירה ילדים מצד אחד... סבא, סבתא, אמרנו, כן. היא הייתה מעבירה ילדים בזהות בדויה, ילדים יהודים, מבריחה אותם מצד אחד של צרפת. זה היה הדל אולי בצרפת. היהודים היו מאורגנים. זהו, זה... הרבה יהודים עשו מחתכת. הצילו 5,000 ילדים. המון ילדים הצליחו להעביר לשווייץ ולספרד. היו גם ארגונים, לא זה, שהיה מטפל בסוציאל וזה, והיו הצופים היהודים, היו, וכולם, לא, בצרפת הוא גדול, ויש הרבה מקומות שזה בערים, ושזה ביער, ואפשר להסתתר. הצרפתים שידעו מה יכול לקרות, גם שינו את השם שלהם, ההורים שלי שינו את השם שלהם, הסבא וסבתא. בעצם מגיע המידע על מה קורה במזרח, ליהודים. לא, זה לא עניין שמה קורה לאזרח. זה עניין שזה קורה אצלנו. זה קרה בצרפת. חצי מהצרפת היה בכיבוש גרמני.
עם כל החוקים הגרמנים. אבל ברצון. ואם, לא סתם עם החוקים הגרמנים כמו ב... אבל עם עזרה של המשטרה הצרפתית ועזרה של כל הפקידים הצרפתים, והכל נשאר כרגיל, אבל בכיבוש גרמני. בדרום היה וישי, שזה לא יותר טוב. הם לקחו בדיוק כל החוקים של הגרמנים, ואפילו הם ביקשו, הגרמנים אמרו לקחת את היהודים רק לאלו יותר מ-13 שנים או משהו כזה. לא הילדים. אז וישי אמר, מה נעשה עם הילדים? אז הם גם אמרו שלקחת את ה... ילדים. זה פטה, כן. אמר רשאל פטה. אבל בהתחלה זה נכון שמצאתי איזה מכתב של אמא שלי שאומרת, יו, אמרה של פטה מגיע, יהיה בסדר, יהיה טוב, כי זה המנצח של המלחמה הקודם. אבל זה החותם שלה. אבל זה עפר למשהו אחר לגמרי. כן. לא, הם היו ממש... למה לא מדברים על זה? זה לא היה כמו פולין, שזה היה כפרים ודברים, כולם היו ביחד, היהודים. זה כבר 100 שנים שהיהודים קיבלו את האזרחות צרפתית. יותר מ-100 שנים, שכבר היו הרבה יהודים, הרבה דברים. אבל ביטלו את האזרחות של אלו שקיבלו אזרחות אחרי 33. ביטלו. שהיהודים. סבא שלי שהיה מרוסיה. או מגרמניה. הרבה הגיעו מגרמניה גם. הרבה יהודים באו לצרפת. ומהולנד. הרבה יהודים באו מהולנד לצרפת. שמו אותם מיד. הגרמנים שמו אותם במחנות בדרום צרפת. היו כמה מחנות של פליטים כזה, מאוד קשות. אחר כך שלחו אותם לאושוויץ. אבל זה כיבוש לגמרי. זה כיבוש לגמרי והיה צריך להסתתר. או ללכת, אז זה סיפור ש... כן. או ללכת באיזה... ב-41, נראה לי, היה צריך ללכת לפרסם את עצמו כיהודי. ואז לקבל את התלת. הם היו מסתובבים עם תלת יהודי. צהוב. אז הצרפתים הטובים שכבר אמרו, טוב, בסדר, זה תקופה, בוא נעשה את זה, זה נהיה טובים עם החוק. זה תמיד, הצרפתים יותר צרפתים. לקבל את החוק. היהודים הצרפתים יותר צרפתים מהצרפתים בעצמם. אז הלכו, אמרו, אני יהודי, קיבלו את התלת, והיה חייב להסתובב עם התלת. היה אסור ללכת לגינות, היה אסור ללכת לתיאטרון, היה אסור ללכת לכל המקומות או מאנשים. היה אסור. והיה צריך לחזור לבתים לפני 9 או 10, זה לא יודעת. ליהודים היו חוקים. היה אסור להם להיות מורים, היה אסור להיות שופט, היה אסור להיות רופאים, היה אסור להיות כל ה... אבא הם... שלה היה 30. כן, בהתחלה אבא שלי היה חבר של אנשים חשובים בצרפת, דרכם הוא השיג קארדינטיטי, תעודת זהות, וגם תלושים של אוכל ושל ביגוד. זה היה, הוא נתן את זה לדודה. ברטה, שהייתה באזור החופשי, ולאח של, אח של האח גדול, פסח, שהם גרו. ושמה, אני רוצה לציין שהיו גם חסידי אומות העולם. היה שוטר של משמר ז'נדרם, שבא כל יום לתחנת דואר, ועם הדברית, הוא בודק שלא הגיעו מכתבים לא טובים בשביל המשפחה. כל יום.
אז זה באמת חבל שלא הצלחתי לזהות. זה חסידי ומות עולם, שניהם. ולא יודע אם אמרתי, אבל הדוד שנולד ראשון ברוסיה, פסח, היה נשוי לגויה. דבר ראשון שהגויה עשתה, שהגרמנים נכנסו לפרוס, לפריז, הודיע לגרמנים, תבואו, תקחו את הבעל שלי, הוא יהודי. אז זה הרס אותו, הוא ברח לבורדו, התחיל לשתות, אח שלו, ראובן, נסע לבורדו, הפסיק אותו מלשתות, והחזיר אותו לאזור מוסתר, באזור החופשי. עד 47. גם אחרי המלחמה אמרתי של אבא שלי נגמר כסף. לא היה כסף להשכיר בית. לא היה לו כסף לעבוד. לא היה לו כסף לשום דבר. הוא הלבא כסף. היה לנו, כל המשפחות הטובות בצרפת יש להם עוזרת בית. אז הייתה לנו עוזרת בית, מנם ברנר. שהלווה לו כסף, אבל זה לא מספיק. אז ב-47 משהו כזה, הוא זכה להזכיר בית ענק, עם 18 חדרים, עם בית של שומר, עם בית של המכונית, עם בית של הכביסה, עם שתי גינות, קדימה ואחורה, מאשתו של אדם ששיתף פעולה עם הגרמנים, אז נהרג בסוף המלחמה. אני רוצה להגיד שסוף המלחמה כולם היו פרטיזנים. כל אלו ששיתפו פעולה עם גרמנים הודיעו שהם פרטיזנים. זה היה טוב, אבל תפסו כמה, ואשתו פחדה שיקחו את הבית, היא עדיפה להזכיר לנו בזיל הזול את הבית הענק הזה, וילה ענקית, באזור מאוד... בסוף המלחמה אתם הרגשתם בטוח שהמלחמה נגמרה, או שעוד חשש? לא ידענו, לא ידענו. איך עושים את הטרנזקציה הזאת? לא, בסתר ועד סוף המלחמה. ב-9 למאי, זה 45, היה הפסקת ארמיסטיס. האנגלים הגיעו ל... אני שואלת לגבי התחושה עם השכנים, עם האנשים, עם האנשים... לא ידענו, לא ידענו. אני רואה שגם הסבתא היא שמחה שהוא שרזלים כגויים, כי הם כאילו יהיו מוגנים. הם כל הזמן פחדו שהגרמנים חזרו, שאימא שלי הייתה זקנה וצד קשה לה, אז היא אמרה לו מילקה, גרמנים חוזרים, הם חוזרים, הם חוזרים. לא ידעתי שכמו הדודה מרים, היא חשבה אותו דבר, פחדה שהם יחזרו. וזה ליווה אותה כל החיים. ואז זה ליווה אותי. זה לא אותו דבר, אבל... יש שאלות? מתי התחילה החזרה ליהדות? ואיך? קודם כל... חזר ליהדות. הייתי בסמינר במונפלייה, להיות קרוב למשפחה. זה לי סמינר מאוד עקשן של לזריסט. לא אומרים מוסיו לבא, אלא מוסיו, אדון. שם עשיתי שטויות, עליתי על המדרגות, על העמודים, ניגנתי באורגב. כן, באורגב. ולקחתי כמה חברים ללכת ללמוד עברית. ללכת ללמוד תנ"ך באוניברסיטת מונפלייה על יד. קיבלתי אישור
בזמן שכולם הסתובבו ביחד, כל יום לטייל, זה היה פעם בשבוע, טיילו, אבל כולם ביחד. אני ברחתי עם עוד שני חברים לאוניברסיטה. היה ישראלי, ירושלמי, שלימד אותנו מה זה, זה לא יום ראשון. אין יום אחד, אין יום ראשון. אבל זה היה השוק הראשון שלה. תמיד ידעתי שאני יהודי, תמיד. התחלתי לקרוא, גם כשהייתי, למדתי להיות קומע, אז הלכתי לסרקל. יהודים צרפתיים, יהודים נוצרים. ושמה היה רב, שדיבר על המקדש, שפתוח ככה, זה תפס אותי המון. אז התחלתי לקרוא ספרים, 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 המון ספרים. עד שגמרתי פילוסופיה, גומרים פילוסופיה, 4 שנים, והעקר זה תיאולוגיה. הייתי בשנה הראשונה בתיאולוגיה בסטרסבורג, זו אוניברסיטה של המדינה. וגרתי די רחוק מהאוניברסיטה, וכל יום עברתי על יד הישיבה הקטנה. שראש ישיבה למד חשמל בבית ספר מאוד גבוה דווקא, בצרפת. אבל אמרתי לו, אני רוצה ללמוד קצת. אז הוא פחד. הוא אמר לי, לרב אליהו, אבוטבול, הוא יקבל אותך. אז התכוונתי, ללמוד יהדות כמו אוניברסיטה, לומדים כמה חודשים ויודעים. אז הלכתי. אבל זה לא ידע שאתה יהודי. ידעתי. אבל הרב שבאת אליו, אמרתי לו. אמרתי לו שאני יהודי. אבל יהדות בשבילי זה תהליך של שנים על גבי שנים. ואז הגעתי לישיבה. ומוזר, יהודים אשכנזים מלמדים בתפילה, וגם החגים, ולא ידעתי כלום. לימדו אותי לדבר עברית, אשכנזי, אבל בארץ למדתי תפילה של ארץ ישראל, לא של אשכנזים. והייתי בישיבה שמה, היה הפגנות של 68 של הסטודנטים. אז עם חבר שלי, סם, עלרנו לעולם, היה צונטר בעולם הגדול, השוטחים ניסו לעלות לעולם, והסטודנטים מנעו מהם. והחבר שלי ניגן פסנתר, בעולם הזה זה היה מאוד... הרב שלי לא רצה לבוא מפני שהוא אומר, אני ממרוקו, אני מפחד. אז אחר כך עברנו על יד קונסי דה לאורופ, רוי על אספק, ושמה למדתי וגם לימדתי. למדתי. גמרא, למדתי מהר"ל, למדתי כל מיני דברים, וגם לימדתי. אז בעצם אחרי המלחמה, המשפחה המורחבת שלך ואחותך והמשפחה המורחבת שאבא הציל, חיו כנוצרים בצרפת. לא, כבר כשהייתי בסטרפת. רק האימא והאחיות שלו חיו כנוצריות, האחיות שלו עדיין להיות עצמם. אבל הם גם היו איתם בווילה. הם היו איתם, אבל אחר כך הם חזרו. כל אחד הבית המשיכו לחיות בצרפת כיהודים. האחיות שלו עדיין מגדירות עצמם כנוצריות. חוץ מפרנסואז אמרה לי
שהיא נשואה לגוי. הם חיו כנוצרים, הם עוד חיים כאן. לא, המשפחה המצומצמת, לא המורחבת של סבתא. המצומצמת. יש לנו גם לילדים שלנו. האחים שלנו. אז יש משפחה בצרפת, אחיון הרבה. כן, כן. אחותי מחתין, נלדה בסוף המלחמה, עומנת, ואבא שלי הלך להגיד את זה בסן ג'רמן, שזה רחוק, כדי לא לתת את הכתובת איפה שהיינו מחוסים. זאת אחותו הגדולה. אחותי הגדולה. לא, זה היה עוד אחי. זה השלישית. זה השלישית? מחתין. מחתין? מחתין. לא, את מדברת על התמונה, והוא מדבר על העלידה שלה. ופרנסואז, אחותי הגדולה, נשואה לגוי. אבל אמרה לי שלו לא הייתה נשואה לגוי, היא הייתה יהודיה. חוזרת. אבל בעצמה, לא בהשפעה שלי, לא, יש אחריות. כבר לא היה לה ראש שום דבר כשהלכנו לבקר אותה בבית חולים, בבית אבות, אז פתאום, זה אפילו עם משה מאיר נראה לי שהיה שם, פתאום אמרתי לה, היא התחילה לבקש את הסידור שלה, ובעל פה היא אמרה שמע ישראל. כל השמע ישראל. היא אמרה, זה אני. סבא, אתה חושב שסבתא רבא לקח לה כל כך הרבה זמן לחזור בתשובה בגלל שאותו סיבה שהיא אמרה שהיא שמחה שאתם גודלים כנוצרים כי היא פחדה עדיין שהנאצים יחזרו? או שיש סיבה אחרת ש... יכול להיות שזה משפיע על זה. כן. כאילו, מה... אם לא, אני לא מבין. לקח 20 שנה ויותר. אחרי שהיא חזרה בתשובה, היא למדה עברית, והיא למדה המון המון יהדות, והיא הייתה מעבירה שיעורים בבית כנסת שלה בקולמר. והרב של קולמר היה המון מרוצה שהיא מגיעה. היא לא הייתה משעממת כמו שאר אנשים. אני ממש. תספר לנו מתי אתה החלטת לעלות לארץ ומתי פגשת את שרה ו... חנה, פגשתי אותה בחול. הכרנו בחול. ובשנת 70, ינואר 70, עלינו לארץ. לפני החתונה. התחתנו ברחוב הנביאים. אז בירושלים לא היו... זה היה רבנות שם. ברבנות. אולם קטן, פשוט, בלי לעשות סעודה, לא היה לנו כסף, עשינו אצל חבר, אנדראידו שהיה פרס ישראל, אז עשינו את השבע ברכות, ברחוב הנביאים גם זכיתי להיות עם מניטו, הרב אשכנזי, אחד מהמייסדים של מעיינות. ואז הייתי פקיד בכיר. ובכל זאת, יום אחד שנסענו לחיפה לראות איזה עדה נוצרית. הוא היה אחראי על הכי בכיר במשרד הדתות, כי אחראי על הדתות... אני, כן, הייתי אחראי על כל עדות, היה לי קשה לקבל את זה. לא נורא. אבל כולם לחצו עליי. גם הנוצרים, מאוד קיבלו יפה. שאני כאילו נוצרי לשעבר. אני יהודי, אבל... ובאו כולם, עשיתי הסכם איתם, עם האורתודוקסים שלא יקבלו יהודים להתנצר, מפני שרצו בגלל כסף להתנצר, אלא להודיע לי. אני מקווה שיעמדו בזה. אמרתי, אם אתם לא מקבלים, עומדים בזה, זה יהיה גרוע. תמורת... מספר לבן של דיפלומט שסידרתי להם ממשרד החוץ. וזה הכל. ולא היה הרבה שום דבר. והייתי יועץ של שר, של סגן שר קודם כל, הרקל של רבין, של שמיר. ונתתי קרן. הוא היה גם נתן
כשחזרנו מחיפה, עברנו על יד צומת לבחורון, אמרנו, בואו ניכנס. עברנו, מישהו שכבר לא במשק אלא בירושלים, קיבל אותנו, הזמין אותנו לשבת, היינו בשבת, והחלטנו להתיישב במבחורון. מאז אנחנו במבחורון, עם שישה ילדים, ארבע מהם פה. למה עלית לארץ? מה? למה עלית לארץ, סיגל שאלה? בזכות אשתי. היא אמרה לי, אני עולה. זאת, אם זו השאלה, היא אמרה לי, אני עולה. מה אני... היה לך קל לעזוב את כל הבית שהיה לך שם. ברור. אז... אבל לפני, אחרי מלחמת ששת הימים היה מאוד, יש הרבה בצרפת שאמרו, זה, זהו, זה, זה עשה לנו, כמו שזה עשה פה, הרבה, זהו. אז בחוץ לארץ עשה, באמת, העיר את כל היהודים ואמרו ש... כי באמת במשך חודש קודם זה היה... במאי, אנחנו גם... ששת ימים פה היא עירה, נתנה מוטיבציה כן. ליהודים, לא שהיא עירה איזשהו אנטישמיות או משהו. לא, לא, ליהודים. היו הפגנות ענקיות של יהודים לפני המלחמה. היו הפגנות, היו... התנדבות. אני הלכתי ל... רשמתי להיות מתנדבת כדי ללכת לקיבוצים, ובאמת הגעתי. וכשכולם היו במילואים, במגויסים פה. אז היו, אחרי כשהיה אפשר, הגענו כדי ללכת, הייתי בסעד, לקטוף את התפוחים. ב-67 באתי להפגין מול שגרירות ישראל, בעד ישראל. ושמע, מי אני פוגש? אחד מחבר שלי, של מונפוליה, עם סולטן מלוכלך, ג'קומטי, עם שם קורסי. הוא אומר, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני יהודי. והוא שאל אותי, מה אתה עושה פה? אני יהודי. וזה היה. ואז בשנת 70, התחלת 70, חנה אמרה לי, עולים. אין לי ברירה. אז עליתי. אני עוד זוכר ש... היה לי קשה לעזוב את המכונית והכל, להתחיל מאפס. וההורים של חנה אמרו, מה אתה תתפרנס? אמרתי, להסתדר. זהו. אני רוצה לספר גם על מאמי, על סבתא, על אמא שלך, שכשהיא חזרה בתשובה והיא למדה, היא ממש ידעה כל כך הרבה, שלא היה דבר כזה להגיע לשולחן שבת לא מוכנים עם פרשת שבוע. הייתה שואלת אותנו שאלות בכאלו רמה על פרשת שבוע, ידע הכל. מתי היא עלתה לארץ? לא. לא עלתה. היא באה אלינו, אבל לא עלתה. הייתה יודעת פרשת שבוע, הייתה יודעת, בסוף היא גם למדה קצת רבי נחמן. כל כך למדה וכל כך הייתה בעניינים, שגם הרב של קולמר קצת לפעמים פחד מהשאלות שלה, כי לא תמיד הוא ידע לענות. הגיעה ממש לרמה. מאוד הייתה עם הנשמה, מאוד מאוד. 60, 70, בת כמה הייתה? 70. 65, 69 הכשירה את כל המטבח. ואתם הכרתם את הסיפור מאז שאתם זוכרים את עצמכם? כן. אנחנו גם נסענו אליהם לצרפת. גם לסבא. שהיינו קטנים גם. ולכל המשפחה, שעוד חי כנוצרים. כן, גם היינו שם. אנחנו מאוד... אנחנו בני דודים הנוצרים. גם אלה שלא אגב הגיעו אלינו לסדר, להורים שלי לפני 10 שנים או 15, הילדים של... כן, של פייר, אבל הם לא יהודים. כן, באו, כן. אז יש לנו ביקורים, כן. חזרתם לצרפת לקצת זמן, אחרי שעה. שנה וחצי. ניקה כבר נולדה בצרפת חזרת. כן.
בחג המולד. בעצם כאילו, היית בתקופה ההיא כשהייתם בווילה בן כמה? בן כמה היית בערך? מה? כשחזרתי? לא, בווילה, כשהלכת להסתתר. כאילו, מה היה הגילאים שלכם? שנה וחצי הוא היה, בן שנה וחצי, עד גיל... קצת יותר, עד גיל... עד גיל 27. לא, לא, שמה בבוז'יבל. אה, בבוז'יבל, כן, עד גיל 6. אז כאילו, איך שומרים על שפיות, כאילו, בתקופה, גם אחרי המלחמה מן הסתם? עד היום יש לי בעיות. אני מעדיף לא לדבר על זה. לא כאן. אבא, היה את הנאצי הזה שהתארח אצלכם? כן, היה קצין נאצי שבא, שהתאהב באחותי, מפני שעיניים שלה. כנראה זה הזכר לה איזה... כן, בזמן הכיבוש. אז הוא בא עם הנשק שלו, כנראה הוא היה קצין, ואחותי לקחה לו את הנשק, ואז הוא לקח את הנשק, הרזיר, ואמא שלי שאלה, לו הייתה יהודיה, מה הייתה עושה? הייתי יורה בה. וואו, היא שאלה. כן. אבל התשובה שלו לא פחות מדהימה. הייתי יורה בה. אז זה דברים ש... אמא, את רוצה קצת לספר על המשפחה שלך? אתה מרגיש שזה שגדלת כילד למעשה נוצרי, הלכת ללמוד כמורה, אתה מחבר את הדתות, הדתות מתחברות לך, העובדה שאתה דתי, מאמין באל. האם זה קשור? זה לא היה רק חזרה למקורות. לא, זה לא קשור. האם אתה דתי, נוצרי, עזר לך להתקרב ליהדות? לא, לא, ממש לא. הייתי שהנצחות זה לילה ראשון, יום ראשון שהייתי שמה בבית קבורה, זה היה מדיטציה, שעה של מחשבה, לא ידע מה לחשוב. הכל הצחיק אותי, אז מה שהציל אותי שאמרו, אתה ברוסיה? כן. אתה נסיר? חשבו שאני נסיר. ושכולם הנסירים באו להיות. נהג מונית בפריס. שאלו אותי, אז אמרתי. אתה גם נסיך רוסי וגם יהודי. כן, גם יהודי. אז... בארץ אתה היה לך קשר באמת בגלל העבודה שלך במשרד הדתות והיועץ לשר וכו'. היה לך קשר באמת עם כל הנוצרים בארץ, עם הכנסיות. אז אמרתי, זה היה מאוד קשה לי לקבל את זה, להיות ממונה עם הנוצרים דווקא. אבל... המנהל הראשון זה היה יעקב הרצוג, לא סתם. יעקב הרצוג היה המנהל הראשון, רק דוקטור קולבי, אז אמרתי בסדר. אז למדתי על הסטטוס קוו, לשמוע על הסטטוס קוו וכו'. למדתי הרבה, עד שעשו לי בעיות במשרד. לאן אתה רואה את פנינו? מה? את הנושא של הדו-קיום. אחרי שהוא נפטר את הדו-קיום. אני לא מתייחס לזה. אין לי בעיה. נולדת עם השם ראובן? מה? נולדת עם השם ראובן? כן. לא. זה דווקא מעניין. רצו לתת לי שם של דומיניק. דומיניק זה שיסד את הדומיניקאים שהרגו את היהודים. רצו לתת לי. אבל הדוד שלי נפטר, קצת לפניי, לפני שנולדתי, אז נתנו לי את השם שלו, רובר ראובן. וגם בברית, אז הרב שלי נתן לי את השם של ראובן, זאת אומרת זה. איזה גיל עשית את השם?
29. ביום עצמאות. לא יעדנו לישון. לא, 26. 26? כן, 26, סליחה. 27. 27. לפני שהתחתנו. ומבחינת, את באה משפחה דתייה? מסורתית. אז זהו, אבא שלי בא ממשפחה בסטרסבורג. אבא שהוא היה רופא נשים הראשון בסטרסבורג יהודי. גם בגרמניה. הוא נולד בגרמניה בכלל, אבא שלי. כי הוא נולד לפני מלחמת הראשונה. אז הוא היה גרמני בהתחלה. ואימא שלו היה דווקא בא מהקהילה היהודית. לא ממש דתיים, הם לא היו, אבל מאוד מסורתיים וקהילתיים וזה, ובחוץ לארץ להיות יהודי זה בכל זאת שייכות לקהילה. לבוא ביום כיפור וראש השנה. ואז ואימא שלי באה מסטרסבורג, מלוז, שזה... לא יהיה אפשר להתחתן. שזה גם באלזס, אבל למטה, על יד באזל. וזה יותר, סטרסבורג זה... אריסטוקרטיה. יותר אריסטוקרטי, מלוז זה סוציאליסט. והיא באה ממשפחה באמת ש... שהיהדות זה לא, הם היו יהודים, זה ברור, אבל זה לא היה, זה לא היה. אבל בכל זאת הוא רצה לקרוא לה פרנסואז ויקטואר, לא? כן, והיא נולדה בדיוק לפני סוף המלחמה, ביולי 18, ואז סבא שלי הלכה לפקיד גרמני. לפקיד גרמני, זה היה בגרמניה. אמרה, אני קוראת לה פרנסואז ויקטואר. זאת אומרת, פרנסואז זה על שם צרפת, פרנס, וניצרון. ויקטואר זה ניצרון. אבל הפקיד גרמני אמרה, לא, זה לא, אי אפשר לכתוב את זה. קיבלה שם אחר. כן. וכשאבא שלי חזר משבי 5 שנים, וכשהוא למד 4-5 שנים בשבי, שהם למדו, אז הוא כאילו חצה לעשות מינימום של מצוות. זאת אומרת, הוא לקח יותר את המצוות החיובית. זאת אומרת, לקידוש, ללכת לבית הכנסת לשבת, ולא, היה מסורת, עשינו סוכה, אבל מתחת לגג של השני, דברים כאלו. היה מסורתי כזה. אבל היה קשה לאמא שלה. לאמא שלך היה קשה. כן, אמא שלי זה היה מינימום שהיה... לפחות זרם לה. כן. ואני למדתי גם אצל הרפורמים דווקא. הם שלחו אותי אצל הרפורמים, אבל זה לא כמו עכשיו רפורמים, זה היה משהו אחר לגמרי, אחרי המלחמה. זה היה לנסות להחזיר קצת יהדות לכל היהודים אחרי ההתפוצצות של המלחמה. אז זה נכון, כששבת זה היה משש עד שש כל הזמן, אבל... אבל למדו הרבה, למדו עברית, למדו, כן, וצופים. איך היה היחס של התנועה הרפורמית שם על מדינת ישראל? לא התייחסו. לא הייתה התייחסות? לא התייחסו. זה לא כמו... למרות שהרב אז עשה את העלייה, הוא עלה לארץ. הרב, כן. הרב זאווי, הוא עלה לארץ. ירושלים. לא, ישראל לא היה, זה לא היה התייחסות.
אבל לא רידו כמו שעשו אחר כך הרפורמים, גם חלקים הקשורים לישראל, לא רידו. חנה, כתבתי רק לראובן, לא יודעתי כמה שעת יש אותי, אבל יש לנו פה תעודה תעודה לראובן, ובונסוואי של עץ זית, שיצמח איתכם, וישראלי, וזה, שבאמת באמת תודה שבאתם, ויכולה לאחל רק עוד המון שנים של נחת עם הנכדים ועם המשפחה. אני רוצה להגיד שחנה, כמה דקות אחרי הגיעו האנשים, ישר אמרה לי, וואי, נורא תודה, מזמן לא הצלחתי לראות כל כך הרבה נכדים וילדים שלי ביחד. ואני שמחה שגם את זה הצלחנו לעשות. תודה רבה רבה. תודה רבה. תודה לכם, תודה להקשבה. תודה לכם. תודה לכם, תודה לכם. ולהעביר לדורות הבאות, באמת. טוב שיש גם צעירים וגם... כן, ממש, ממש. זה לא... זה תקופה מאוד קשה, ועמלק, עמלק. תודה לכולם. תודה רבה.